איזה יופי, הנה משהו. זה משהו גדול. זה משהו חלק ונעים. אולי יש בתוך המשהו הזה משהו? לא, המשהו הזה ריק. אולי שומעים משהו במשהו הזה? זה משהו ששומעים מתוכו משהו. זה הים! אני שומע את הים מתוך המשהו הזה. אני חושב שהים קורא לי לבוא אליו, ושזה... המשהו הזה הוא בעצם משהו סירה. הים קרא לי, והוא שלח לי משהו סירה כדי שאפליג אליו. אני חייב לספר לחכמודים. חכמודים! אוי, לא. במשהו סירה שהים שלח לי, אין מקום לכל החכמודים. אנחנו נצטרך להיפרד. איפה, איפה חבריי החכמודים? הענקים המבריקים, שהכל יודעים. בואו, בואו, חכמודים, יש פה משהו לא מובן. גורי, הגענו! אנחנו כאן! חכמודים, הגיע הזמן להיפרד. להיפרד? אתה נוסע? לאן אתה הולך? זה כל כך עצוב. אני לא רוצה להיפרד מכם. אבל לאן אתה הולך? אני לא הולך. אני שט. הים קרא לי, והים שלח לי משהו סירה כדי שאבוא אליו. משהו סירה? איפה סירה? הנה! משהו סירה! זאת לא סירה. זאת כן, זה משהו סירה, והים מדבר מתוכה. לא נכון. אז איך קוראים לו? קוראים לזה קונחייה. המשהו הזה הוא קונסירה? מה זה קונסירה? קונחייה, זה הבית של החלזונות או הצדפות. אבל היה מדבר מתוך המשהו קונחייה הזה. בחלק מהקונחיות אפשר לשמוע רחש, שנשמע כמו הים. אז הים לא קורא לי? לא. חבל. אבל גם מזל, כי אני לא שט לשום מקום ונוכל להיפגש שוב כל יום. ייי! ייי! ערב טוב, כולם לצאת מהמים. ילדים, באו. הולכים הביתה. כבר מאוחר. סוגרים את הים. הים אוסר לילה טוב. אנחנו באמת צריכים ללכת. תמסור לים, לילה טוב מאיתנו. החכמודים אוסרים, לילה טוב! להתראות, גורי! להתראות, חכמודים! קונחייה, רוצה שאני אספר לך סיפור? יש לי סיפור מדהים לפני השיר.